עין, א, אי, או, או. עציץ, עציץ. פה, פה, פי, פה, פו. פלפל, פלפל. פלפלים, פלפלים. צדיק, צי, צו. ציפור, ציפור. קוף, קי, קו. קשת, קשת. רש, רי, רו. רכבת, רכבת. א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', י', כ', ל', מ', נ', ס', ע', פ', צ', ק', ר',